לידך יושב פרופסור יוסי מקורי. יוסי מקורי הוא גם רופא, מעניין, רופא ליד רופא. רופא פנימאי, ניהלת מחלקת הפנימית. אני... את לוקחת לי את הטקסט. היה מנהל מחלקת פנימית במאיר, היה דיקן הפקולטה לרפואה באוניברסיטת תל אביב. ועוד דיקן שהיה נשיא, שהיה דיקן שהיום נשיא, נשיא מכללת, נשיא הטכניון, כן, נשיא הטכניון, מכללת הטכניון, זה מעניין. פרופסור יוסי מקורי הוא היום נשיא מכללת תל חי. מבחינת חזון, או אני מאמין, אני חותם על מה שרבקה אמרה, אני בזה יכול לסיים. אבל אני רוצה, בגלל הפתיחה שלך, ההקדמה שלך, אני רוצה לספר שאני מגיע מהמקום הכי מפנק, שזה גם תל אביב וגם רפואה, למקום הכי מאתגר, שזה לשבת על גבול הלבנון ולנסות לעשות שם אקדמיה. ואני רוצה דווקא לדבר על נושא שמופיע בסדר היום, על ההזמנה שקיבלנו, זה הנושא של שונות. והחוויה האישית שאני עובר מגיוס כספים בפקולטה לרפואה באוניברסיטה גדולה ומרכזית, למערכת של גיוס כספים במכללה פריפרית, אבל מה שנקרא אשכרה פריפרית. הקולג' טאון שלנו זה קריית שמונה. וכדאי שנדע את זה. והשונות הזו היא שונות מאוד מאוד מיוחדת, שאני לא משוכנע שאנשים שיושבים כאן מבינים אותה. ראשית, השונות קיימת בייעוד ומטרות הגיוס. דברים שנראים מאוד טריוויאליים לנשיא אוניברסיטה, הם לא טריוויאליים שם כלל ועיקר. למשל, אני מנסה לדבר על גיוס תרומות לדבר מאוד מאוד גרנדיוזי, במרכאות, כמו למשל, לטפח קבוצת מחקר. כי זה הרי לא בא, זה לא בג'וריסדיקשן של מכללה. כמו למשל, לתת לחוקרים מבטיחים פסיליטיז, תנאי מחקר, מעבדות ראויות וציוד ראוי. דבר שהוא למעשה טריוויאלי כשמדובר על מערכת אקדמית רגילה. השונות השנייה היא כמובן, טכנית בעיקרה, זה מערכות הגיוס שלנו. מנגנוני הגיוס שלנו הם או לא קיימים או מאוד מאוד צנועים, מבחינת ההיקף, מבחינת הכשרת כוח האדם, מבחינת קשרים בינלאומיים וכל מה שקשור. אני לא רוצה לדבר, אני גם מכיר את התקציבים של חלק מהאוניברסיטאות שהמושקעים בהקמת נציגויות בחוץ לארץ, כמובן שבמכללה הפריפרית אין על מה לדבר. אבל הדבר המעניין ביותר, ואני חושב שחשוב ביותר, זה אופי התורם שיכול להיות מעוניין לתרום לאור ההוויה שמתרחשת שם. לנו אין להציע מרכז לרפואה מולקולרית מותאמת אישית. אנחנו גם לא יכולים להציע מרכז ננו. מה שאנחנו יכולים להציע זה את קריית שמונה ואת מנרה, את גבול הלבנון, את הדרוזים בגולן, ואת היות המכללה כוח מניע מרכזי בקהילה שסובבת אותנו. במילים אחרות, בלי מכללת תל חי היום, המקום הזה היה מקום נכה. אבל מצד שני, מכללת תל חי לא תוכל לשרוד אם לא תוכל לרכוש לעצמה פרופיל של מרכז אקדמי מוביל, בקונטקסט המתאים. לא שיתעורר שם איזו מרכז של ננו, אבל כמו למשל, יש שם אקוסיסטם מאוד מאוד מיוחד, למשל שם חקלאות, או אקוסיסטם של מגוון, לא רק אקלימי, אלא מגוון אוכלוסייתי, כמו שאמרתי, אם זה בני מושבים, מושבות, עיירת פיתוח, דרוזים בגולן וכו' וכו'. האם כל תורם מוכן ללכת לתחומים הללו? זאת אומרת, מראש אני צריך גם לחפש את התורם שיהיה מוכן לדבר איתי על תל חי ככוח מיני הקהילתי אזורי, שיש בו גם מרכיב מדעי וגם מרכיב קהילתי, תרבותי, חברתי, ולא רק איזשהו שם על מרכז מאוד מאוד נוצץ. לכן אני קורא לזה התורם האידיאולוגי לעומת הכוכבים. וזה למעשה אומר שמכל אמור לאל, ברור שהתורמים הפוטנציאליים שלי, ואולי אף שיטות גיוס התרומות, צריכים להיות שונים. יכול להיות ששיטת גיוס התרומות שנכונה לגבי אנשים מצליחים, כמו נשיא הטכניון או רבקה, לא יכולות להיות, השיטות האלה לא יכולות להיות רלוונטיות לנו. ואני הייתי מאוד מאוד מעוניין לשמוע מהחברים פה שמייצגים את הקרנות, אולי התייחסות קטנה למה שאני אמרתי, כי התסכול הוא לא קטן. דבר אחד אני יכול לומר לכם, אני מזמין את כולכם לבוא ולראות את המקום, הוא מרתק,
ואני רוצה רק לספר לכם סיפור קטן. לפני, הוא מרתק מבחינת המקום הגיאוגרפי, הפיזי, וגם מבחינת הפרופיל האקדמי והאווירה שמתרחשת שם. היה אצלנו לפני חודשיים שלושה השגריר האמריקאי, דניאל שפירו. הוא ישב אצלנו 4-5 שעות ואומר לי בסוף בשקט, שמע, אני לא יכול לעזוב את המקום הזה. כי זה באמת מקום, וזה לא רק ציונות, אלא זה פשוט הבנה של צורך שרבקה מקוד הזכירה שהמדינה לא נותנת, המדינה באמת לא נותנת כלום לפריפריה הזאת.